זה נחמד, לחלוטין. שקט מוחלט, טלוויזיה פח, והבחורה הכי יפה בעולם בידי. אני המנצחת האמיתית של העונה. את לגמרי הכי טובה. אחרי מה שעשיתי. אי אפשר גרגר של פרטיות במקום הארור הזה. אתם עושים עלינו סרט? קריסטל רצתה רק מחשבות לאחר המשחק. אלי, איך בדיוק הסתדרת עם ההדחה המוקדמת המשפילה שלך? ובכן, הבאתי את זה על עצמי. אין טעם לשמור טינה, אבל אחי, יכולתי לגמרי להצליח עם זה. אני גאה בגבי שהמשיכה גם בלי עזרתי. וגבי? שמחתי להתחרות, אבל להיות כאן עם אלי הרבה יותר טוב.